הסיפור שפותח את ספר שמואל, סיפור מוכר וידוע, סיפור לידתו של שמואל, תחילת צמיחתו עד לגילויו, והגעתו להנהגת עם ישראל. והסיפור מצד עצמו הוא בסך הכל די מובן, כמו כל סיפור בתנ״ך, יש שאלות מקומיות, בחלקם אולי עוד מעט ניגע, אבל ככלל מאוד ברור מכאן הטובים, מכאן הרעים, מהי ההכרעה הנבואית האלוקית, מה כאן המשמעות של הדברים, לא צריכים להתאמץ יותר מדי. אני חושב שבכל אופן נבחן כמה וכמה דברים, ונראה אם עוד יש פה מה לבדוק בעניין הזה. הסיפור שהוא פותח, תחילת ספר שמואל א', פרק א', הפסוק הראשון, והאיש אחד... והי איש אחד מן הרמתיים צופים, מהר אפרים, עכשיו שומעים? יש פה מקומות פנויים. בהתחלה. ואיש אחד מן הרמתיים צופים מהר אפרים, שמו אלקנה בן ירוחם בן אליהור בן תוכו בן צוף אפרתי. ולא שתי נשים, שם אחת חנה ושם השנית פנינה, והיא לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים. ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולסבוח להשם צבקות ושילו, ושם שני בני אלי חופני ופנחס כהנים להשם. והיא היום וכל הסיפור המוכר והידוע של חנה, המפגש שלה עם אלי, החשד שהוא חושד בה, הברכה שהוא מברך אותה, ואכן היא זוכה בעקבות ברכתו ללדת את שמואל עם הנדר שהיא נודרת. אני רוצה רגע לגעת בהתחלה. והיא איש אחד, אנחנו בדרך כלל יודעים לספור עד אחד. אם היה כתוב והיא איש מן הרמתיים צופים, רובנו לא היינו טועים לחשוב שמדובר פה בעשרה אנשים. למה כתוב איש אחד? עכשיו אני יודע שיש עוד מקומות שכתוב במקרא איש אחד, ובכל מקום כזה לדעתי צריך לתת הסבר, והראיה שיש גם לא מעט מקומות שכתוב ואי איש בלי שיהיה כתוב אחד. אז אם כתוב כבר איש אחד, זה דבר שהוא תופס, אבל זה בא לידי ביטוי בצורה עוד חריפה יותר, בפסוק ג' ועלה האיש ההוא. מה זה האיש ההוא? על מי חשבתי שמדברים? כן, ברור שעליו מדובר. מה היה חסר אם היה כתוב ועלה האיש מאירו? או עוד יותר, ועלה מאירו? היינו יודעים, עליו דובר, זה אתה הציגו לנו אותו. כל המשפחולוגיה שלו ככה כמה וכמה דורות. וברור שאין הכוונה כאן לחנה או פנינה, שהרי כתוב ועלה ולא ועלתה. אז הביטוי האיש ההוא, גם הוא תופס כאן את העין, וכנראה זה מה שתפס את חזל. חזל הרגישו שיש כאן מיעוט אחר מיעוט, ממש, ולא מיעוט אחר מיעוט שבא לרבות, אלא מיעוט ועוד מיעוט שבא להדגיש את המיעוט, וחזל דורשים שהאיש ההוא עלה, אבל אחרים לא עלו. לכן יש דגש מאוד גדול, אלקנה הוא זה שעולה. הוא עולה שנה בשנה, אבל רק הוא עולה. והשאלה היא מדוע? הפסוקים לכאורה נותנים לנו כאן את התחושה שיש כאן משהו מיוחד באיש הזה, ואני כרגע לא רוצה לעמוד על נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, מה המשמעות שדווקא הוא עושה את זה, מה הוא תפס, בזכות מה הוא עושה את הדברים הללו, על דמותו של אלקנה, שזה כמובן נושא חשוב ומרתק של עצמו, אבל אני רוצה להבין את מה שעוד הפסוקים לכאורה רומזים לנו בעדינות, עוד לפני שמדברים על אלקנה, על כך שזה המצב, שרק הוא עולה, ולא נותנים לנו את הרקע, לא מספרים לנו לכאורה מהי הסיבה. ככל הנראה, הפסוקים כן מספרים לנו מהי הסיבה, והסיבה כתובה כאן. מכיוון שהפסוק שקראתי, סוף פסוק ג' ושם שני בני אלי, חופני ופנחס, כהנים להשם,
החלק הזה הוא מיותר כאן לחלוטין. לכאורה אין שום סיבה להזכיר את זה כבר עכשיו. ניפגש בהם עוד מעט. אל תדאגו, אני מקווה שאתם כולכם אחרי ארוחת צהריים, כי התיאור ששני החבר'ה הנלבבים הללו כאן נותנים לנו, באמת לא מוסיף תיאבון. שם נכיר אותם, ניפגש בהם, הרי כאן לכאורה אין לזה שום קשר. תשעת הימים, כן, זה נכון. אז למה זה מופיע כאן, בהקשר הזה? כי לכאורה גם אין לזה המשכיות, אין לזה הקשר, על כורחנו שכן, זה בדיוק הקשר. אתם יודעים מדוע הוא מצב שכזה שאנשים לא עולים לרגל? טוב, נו, מה יש לעלות לרגל? אם את מי שאנחנו נמצא שם, זה את שני החברים הללו, את חופני ופנחס, וזה כבר מסביר הכל מדוע בעצם המצב הקשה הזה שבו אנחנו נמצאים. ואין ספק שחופני ופנחס הם כאן שתי הדמויות הבעייתיות מאוד, כמובן, בכל הסיפור הארוך הזה שנפרס פה על יותר מאשר על פרק אחד. ועוד רגע גם נקרא את עלילותם. אז כבר בפתיחה הנביא רומז לנו, תדעו לכם שמה שהם עושים שם, התיאור שאוטוטו אנחנו נקרא אותו, יש לו השלכות, השלכות קשות וכואבות, שהביאו למציאות הזאת שהעלייה לרגל היא מאופיינת, בואו נאמר, על ידי יחידים. ויש פה איזה חידוש שיש מי שבאמת עולה בכל שנה לרגל. טוב, אין בזה חידוש גדול במה שאמרתי, מלבד זה שלכאורה כבר התנ"ך עצמו שם פה את האצבע, מקדים אולי קצת את המאוחר, למרות שאנחנו עדיין, מי שקורא על פי סדר בפעם הראשונה, עוד לא אמור להבין את זה, אבל הוא כבר צריך לשיט את ליבו לעובדה הזאת. יש כאן איזושהי התרמה של הפסוקים, יש כאן משהו, אולי נורה אדומה שדולקת, שאתה תקרא ואתה תבין עוד מעט מדוע באמת זה המצב, והתשובה היא כאן חופני ופנחס. עם הרקע הזה, ננסה קצת להבין באמת מה הם עושים פה החברים הללו, חופני ופנחס. אז בואו נדלג ונקרא בפרק ב' פסוק י' א'. אנחנו כבר מדברים לאחר ששמואל נולד והוא כבר, הוא עלה, לאחר שאימו גמלה אותו, הוא עלה כבר, היא העלתה אותו אימה לשילו. שילו אומנם הוא משכן, אבל חשוב מאוד לדעת שזה משכן, זה משהו זמני, אבל משכן שילו, על פי חשבון חז"ל, עמד 369 שנה, זאת אומרת, זה הרבה הרבה מאוד זמן, קרוב מאוד לתקופה של ימי הבית. כן? הבית הראשון עמד 410, השני 420, לא פה על מאות שנים. זה המקדש מבחינתם של עם ישראל, אליו עולים לרגל, למרות שזה לא בירושלים. אז שמואל הגיע לשם, ויש אחר כך את התפילה של חנה שכרגע אנחנו מדלגים עליה, פרק ב' פסוק י' א'. וילך אלקנה הרמתה על ביתו, והנער היה משרת את השם, את פני אלי הכהן. ובני אלי, בני אבליה, לא ידעו את השם. ומשפט הכהנים את העם. יש כאן הרבה ביטויים מעט ציניים, אני אפילו לא אספיק לגעת בהם. כל איש זובח זבח ובא נער הכהן כבשל הבשר, והמזלג שלוש השיניים בידו, ויקה בכיור ובדוד ובקלחת ובפרור, כל אשר יעלה המזלג, יש פה קייטרינג שלם לאיפה שאתה מגיע, וככה כהן בו, ככה יעשו לכל ישראל הבאים שם בשילו. גם בטרם יקטירון את החלב, ובא נער הכהן ואמר לאיש הזובח, תנה בשר, לצלות לכהן, ולא יקרא ממך בשר מבושל, כי אם חי. ויאמר אליו האיש, כתר יקטירון כיום החלב, וקח לך כאשר תאבה נפשך. אין בעיה, אני מוכן שתוכל, אני ארצה בשמחה, רק בוא נקטיר, רק את החלק שבכל אופן, אני הגעתי מרחוק, לא רק בכדי לתת לך ארוחת צהריים. בכל אופן, באתי גם להקריב קורבן, אבל אחר כך תאכל בנחת, בשמחה, כאשר תאבה נפשך. ואמר, לא, כי אתה תיתן, ואם לא, לקחתי בחוזקה. באתי חטאת הנערים גדולה מאוד את פני השם, כי נייצו האנשים את מנחת השם. לעומתם, ושמואל משרת את פני השם, נער, חגור, אפוד ועד, ומיל קטון תעשה לו אמו, ואתה לו מימימה,
אווירה מאוד ככה פסטורלית ונעימה של שמואל בתמימות, שמואל הקטן, שהוא גדל בצורה כך יפה וישרה, מול שני בני אלי, חופני ופנחס, שהם בני בליעל. התיאור הזה כאן, שהם מתוארים בו, הוא תיאור מוכר, לצערנו, ובעצם הוא תיאור שמלווה פה את רוח כל הסיפור הזה. אני אחזור רגע לאחור, ונראה את טקס הבאתו של שמואל הקטן, לאחר שאימו גמלה אותו, מעלים אותו לשילו. שוב בפרק א', אז כתוב כך, פסוק כ' ד', ותעלהו אימה כאשר גמלתו בפרים שלושה, ויפרחת קמח ונבל יין, ותביאו בית השם שילו, והנער, נער, וישחטו את הפר ויביאו את הנער אל אלי. החז"ל הרגישו בקושי של הפסוק הזה. מה הקשר בין שני חלקי הפסוק, פסוק כ"ה? וישחטו את הפר ויביאו את הנער אל אלי, טוב שלא הפכו פה את הדברים. למה צריכים לצרף את שניהם בפסוק אחד? האם וישחטו את הפר פשוט היה קצר, קצר מדי, ושאלו למי יש מקום, למי יש מקום, ואז הכניסו גם את הנער אל אלי, מה הקשר? וחז"ל מספרים לנו את הסיפור שעומד כאן מאחורי הדברים, מספרים אותו יחסית באריכות, אני אומר אותו בקיצור נמרץ. אומרים חז"ל שמה שכאן קרה זה שעמדו לשחוט את הפר, ואמרו שם, רגע, רגע, צריך כהן? צריך כהן? אז אי אפשר, כולם נתקעו שם, מחפשים איפה הכהן, איפה הכהן? עמד שמואל, שמואל הקטן, ואומר, מה פתאום? לא, לא צריך כהן. שחיטה כשרה בזר, אפשר לשחוט בזר, ומדייקים את זה, מהפסוק, פתחת ויקרא, ושחט בן הבקר, כאילו בני אהרון הכהנים את דמו, ושחט זה עוד לא בני אהרון, מקבלה ואילך, זה בכהונה, וכך גם נפסק להלכה. הו, אז שמעו שיש פה מישהו שמעורר מאומות ככה בדבר הזה מיד, ויביאו את הנער אל אלי. זה הקשר בין שני חלקי הפסוק. אז אלי שאל אותו באמת, מה פתאום, מניין לך? הוא אמר את הדרשה שכרגע אמרתי. נו, מה אמר אלי? אמר אלי, הוא, תשמע, האמת היא, אתה צודק. אבל אתה חייב מיתה. למה? אתה מורה הלכה בפני רבך. מצאנו את הסעיף הקטן, אתה חייב מיתה. התחילה ההכנה להגיד, חי נפשך, לנער הזה התפעלתי, אני אתן לך מישהו יותר טוב, לא, לנער הזה, לא, נלחמת עליו. לא, והסיפור הציורי הזה, מאיפה חז"ל הביא אותו, ככה, איך? אז זה נכון שהעוגן הראשוני בפסוקים, כפי שאמרנו, מה הקשר בין שני חלקי הפסוק. אבל יכולתי כרגע להמציא לכם דרשה הרבה יותר סימפטית מבחינתו של אלי, בלי שהוא יוציא אותו בצורה כל כך נוראית, ולחבר גם בצורה אגדית נחמדה את שני חלקי הפסוק, והיינו יוצאים בתחושה הרבה יותר נינוחה. כן, משהו שכזה. בואו, אפילו הייתי מספר את אותו סיפור לגמרי, רק את הסיומת הייתי אומר. אמר לו אלי, מה באמת? כל הכבוד. וואו, אני ממנה אותך כהן גדול. אתה לוי, חבל, נפסדנו. לא נורא, זה היה קצת נגמר ככה יותר בצורה מפרגנת. מה קרה שככה תופסים את אלי בצורה כזאת. אני רוצה להזכיר, כתוב על בני אלי שהם בני בליעל, לא ידעו את השם. אלי, אלי הכהן, שפט את ישראל. אז למה חז"ל ראו צורך להגיע לדבר הזה? עוד הערה אחרונה, באמת, נגיד זה בקיצור, בשביל להיכנס לאווירה, כי אנחנו רוצים לבצע את המהפך כאן בשיעור. גם הדו-שיח שיש בין חנה לבין אלי נראה קצת מוזר. היא מתפללת ונודרת נדר, את המרת נפש. אני חוזר לפרק א' לתחילתו, פסוק י' ואם מרת נפש, ותתפלל על השם ובכל תבכה ותדור נדר ותאמר, השם צבקות יבואו תראה, בעוני אמתך וזכרתני, ולא תשכח את אמתך, ותת על אמתך זרע אנשים, ונתתיב להשם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. והיה כי הרבתה להתפלל לפני השם, ואלי שומר את פיה. וחנה היא מדברת על ליבה, רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע, ויחשביה אלי לשיקורה. וכמובן, השאלה, למה ויחשביה אלי לשיקורה? כי התפללה בלחש. טוב, מה? הוא היה ברסלבר. כן, אני יודע, מה? חסיד קרלין? מה בדיוק
פלא ולחש. זה דבר שכל כך מוזר. לא היה לפני כן דבר כזה. זה לא מה שאי אפשר להגיד את הדבר הזה. גם קשה למצוא לזה או אישוש או סתירה בחפירות הארכיאולוגיות, לדעת אם יתפלו אז בלחש או לא. הם כן ייצאו את הדיסק. אבל זה נראה מוזר. מן הסתם, תפילה כזאת אישית, היא לא בטוח שהיא רוצה שכולם ישמעו את התפילה הזאת. אז מה הבעיה? אז שהיא הניעה את שפתיה? תבדקו, כל מי שאומר תהילים לבד, בשקט ובלב, מה או לא? רובם מזזים את שפתיהם, את שפתותיהם. לא. ואמר אליה, אליה, מתי תשתכרי, נסירי את ינך מעלייך, ואתה הנחנה ותאמר, לא אדוני, שקשת רוח אנוכי, וים ושחר לא שתיתי, ואשפוך את נפשי לפני השם. אל תיתן את אמתך לפני בת בליעל. זה בכלל פסוק שכתוב גרוע. אל תיתן את אמתך לפני בת בליעל. מה זה לפני? אל תיתן את אמתך בת בליעל, חוץ לזה שהוא בכלל לא אמר לה שהיא בת בליעל, הוא אמר לה שהיא שיקורה. טוב, אותו דבר. שיקורה ובת בליעל זה אותה גימטריה, תבדקו. לא עכשיו תבדקו, אחרי שתהיו שיקורים, אז תבדקו ותראו שזה יוצא. עכשיו זה עוד לא יצא. כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עדנה. טוב. לא, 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 שאלה. לא פשוט, לא, אני לא, לא פשוט תשובות. אני שואל שאלות מרגיזות כאלה. יהיה בסדר. זה שאלתך אשר שאלת. אני רוצה לעבור לנקודה האחרונה, ואז כבר נסגור את החלק הזה. אני חוזר לפרק ב' לחלקו השני. פסוק כ' ב', בעצם חלקו השלישי יותר מדויק. פסוק כ' ב'. ואלי זקן מאוד ושמע את כל אשר יעשו בניו לכל ישראל ואת אשר ישכבון את הנשים מצובות פתח אוהל מועד והוא מאיר להם. עוד מעט נגיע למה שאומרים חז"ל לדבר הזה. חז"ל עושים פה דבר שבהחלט נראה מאוד מוזר, והם אומרים שאין הכוונה כפשוטו ששכבו את הנשים אלא ששיהו את קיניהן. נסביר רגע מה פירוש הדבר שיהו את קיניהן. הכוונה היא שנשים, למשל, אישה יולדת, חוסרת כפרה, צריכה להביא, להביא קורבן של ציפורים, לכן זה נקרא, כן, מסכת קינים, סדר קודשים. מה היא צריכה להביא? הציפורים הללו הם אלו שמתירים אותה לחזור, אז למקדש, וחופני ופנחס הישו את קיניהם, כלומר, כשהם באו, לא הקריבו מיד, ונתנו להם לחכות, העמידו אותם בסוף התור, ואנשים לא כל כך סמכו עליהם שהם יקריבו את קורבנם, ולכן נשארו להישאר שם. עוד לילה שלם, ועיכבו את חזרתן הביתה, חזרה לבעליהם, וכך שמנעו אותם מבעליהם, אז זה נחשב כאילו שכבו. עומת ניגע מדוע חז"ל אומרים מין דבר מוזר שכזה, אבל עצם העניין, מה הנקודה? למה שיעשו כזה דבר? למה לעכב את האנשים? מה בדיוק, מה עומד מאחורי הדברים? טוב, נקודה אחרונה, באמת בשלב המוקדם הזה, הוא התוכחה שאלי מוכיח את בניו. אז הוא שומע את כל הדברים הרעים הללו, פסוק כ"ג בפרק ב', ואומר להם, למה תעשו כדברים האלה? שאנוכי שומע דבריכם רעים מאת כל העם האלה. זה לא טוב, לא, ממש ממש לא טוב. על בניי, כי לא טובה שמוע אשר אנוכי שומע מעבירים עם השם. תשמעו טוב, בנים יקרים שלי. אם יחטא איש לאיש, נו, ופיללו אלוקים. אם אדם חוטא לחברו, אז אפשר להסתדר, הקדוש ברוך הוא אתה מסתדר איתו. אבל אם להשם יחטא איש מה שאתם עושים, מי יתפלל לו? איך נגיד את זה במושגים שלנו? עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים, מה? לא מכפר. עבירות שבאדם לחברו, זה מכפר, כן? זה הפך כל מה שאנחנו מכירים, כל מה שחונכנו עליו. זה משהו מה שהוא אומר. טוב, אתם מסתבכים פה. אתם עושים פה עבירות לקדוש ברוך הוא, אז מי יגן עליכם? עבירות באדם לחברו. לא נורא, דברים עם הקדוש ברוך הוא, סוגרים את העניין. זה דבר שעומד מוזר ביותר. וכמובן שכל הדברים הללו מוליכים אותנו לתפיסה אחת גדולה, מה באמת התפיסה כאן של חופני ופנחס, כהנים להשם, תפיסה מעוותת ומסולפת של כל האחיזה בקודש. הם כלי קודש כאלה, הם נמצאים שם משרתים במשכן, ובעצם המשמעות שהם בעלי הבית. הם כאן קובעים והם אומרים,
ועל פי המשק כל דבר. בצורה מאוד מאוד גסה, בצורה מאוד מאוד תקיפה, מאוד מאוד מרחיקה. כל אחד מאיתנו יכול עכשיו להיזכר, ובימי חייו נתקל כבר בגבאים מן הסוג הזה, שנותנים תחושה מאוד מאוד קשה. הם שם בעלי הבית. אבא שלהם, הכהן הגדול, הוא גם השופט, המנהיג, הם קובעים, והם מחליטים את כל הדברים, את כל תחומי ההלכה, וזה מה שחשוב. מה שחשוב, הכל פה לפי האותיות הקטנות של ההלכה, כפי שהם עוד מפרשים את ההלכה. וזה כמובן בעייתי מאוד, אם הם אלה שמפרשים את ההלכה. והכל, הכל, הכל נקבע רק על פיהם, וכל השאר נרמסים לחלוטין. כל התחום שבין אדם לחברו, הוא לחלוטין לא מעניין אותם. מה שמעניין אותם זה הם, הכהנים, המשרתים, העוצמה הזאת שמשחיתה כל כך. הכל הכל תלוי בהם. הם הכהנים. הם אלה שיקבעו איך אנחנו נאכל את הבשר של הקורבנות, והם לא מאפשרים לאף אחד להתערב. והמזלג, שלוש השיניים, הוא בהחלט נראה עם שיניים בשריות, לא שיניים חלביות. זה בהחלט נראה משהו שמאוד עוד מאיים, כשדי ברור מה יקרה. המזלג הזה אמור להינעץ באיזשהו בשר. אם תתנהגו יפה, הוא ינעץ בבשר הקורבן. ואם לא, היא מחפש לו משהו אחר. זו התחושה. תחושה מאוד מאוד קשה, באמת של חילול הקודש בצורה הכי בולטת, כאשר זה עטוף בזה אצטלה כזאת, של צדיקות, של בן אדם למקום. זה הדבר שקובע. הקודש, הכל, הכל, הכל נקבע פה על ידיהם. זה בדיוק המדרש, עומק המדרש שחזל הביאו, שהבאנו קודם באותו דו שיח בין שמואל לבין אלי. מחפשים כהן, כהן, שחיטה, מחפשים כהן. אמר שמואל, מה פתאום? לא צריך כהן. מה לא צריך כהן? אז הוכיחו לו מן הפסוק, אמר, נכון. אבל שכחת מפה בעל הבית. אתה מורה הלכה בפני רבך, אז אתה חייב מיתה. זה בדיוק העיוות והסילוף שיש פה, אפילו בדברים של אלי. קשה לומר את הדברים, אבל אלי אומר פה דברים מאוד מאוד קשים. בן אדם לחברו זה הרבה פחות משמעותי. פה זה בן אדם... ודע למקום. פתוח סוגריים, כאשר בא בן אדם, רוצה להקריב את הקורבן שלו, והם לוקחים בכוח, ולוקחים את הבשר, ולא מקטירין. איך הייתי מגדיר את הדבר הזה? זו עבירה שבן אדם למקום, ובן אדם לחברו. לא בטוח שכל מי שיושב כאן היה מגדיר את זה כמין דבר שאדם חוטא לאלוקים, כפי שהגדיר את זה כאן. זה נקרא חוטא לאלוקים. אין בזה אדם לחברו בכלל, לא סופרים בכלל את מי שמביא. אנחנו מסתכלים רק בהלכות קורבנות, ושם הם אולי לא בדיוק אכלו את הבשר בזמן הנכון. היה צריך להקטיר קודם את החלב. זה כל הסיפור. חנה קולטת. חנה קולטת כאן מה הסיפור. שנים שהיא עולה ומבקשת, מבקשת ילד והיא לא נענית. ובסוף חנה קולטת שהבעיה היא כנראה לא רק בעיה פרטית שלה. זו העוצמה הגדולה של חנה, אחת משבע הנביאות. ומה שהיא מבקשת, היא מבינה שצריך פה לשנות את כל המערך. כל המערך פה צריך להשתנות, ולכן מבינה שצריך פה לתקן ולשנות את כל סדר ההנהגה כאן. הריכוז הזה של הכוח, גם כהונה וגם הנהגה, מלכות, שהיא עוד לא בדיוק מלכות, אבל באותו עיקרון, זה דבר שכאן משחית, והיא מבקשת, זו הכנה לכך ש... ייתן עוז למלכו וירם קרן משיחו. על זה היא מתפללת, על זה היא מבקשת. והסיפור פה של חנה הוא סיפור באמת, גם אותו חזל אומרים, אני אומר אותו עכשיו ממש בקיצור נמרץ. אלי חשב אותה לשיקורה, לא מכיוון שהתפללה בלחש, ממש לא. אלא שהיא עשתה פה דבר שהוא חורג. מכל הנהלים המסודרים של המשכן, של המקדש. אני מתאר לעצמי שהיה שם שלט גדול בכניסה, מקום קדוש, נא להישמע להוראות הכהנים, בפקודה. משהו שכזה. הם רוצים, הם לוקחים, והם מנהלים, והדגש הגדול פה על הבשר, על הבשר שהם... זה ברור, כשאתה... באמת הכהן מגיע, תלוי מה, תלוי כמה, תלוי איך, אבל ברגע שכבר הכוח בידיים שלך, אז אתה רוצה עוד בשר ועוד בשר.
זה בדיוק המשמעות שחז"ל אומרים שהיו מעכבים את קנה. כן, באים שני אנשים, מגיע אחד עם פר, פר בן בקר, ומגיעה יולדת עם איזה חתיכת עוף, כן, משהו כזה. אז מה אם היא הגיעה קודם? אבל כמובן שזה נמדד לפי הקילוגרמים של הבשר. זה מה שגם קובע. וזו המשמעות, שחל אומרים שעיכבו את קניהם. לא מעניין אותם. אבל מה שקובע זה ליטרת הבשר שמגיעה פה. אנחנו משרתי השם, משרתים בקודש, אנחנו מייצגים. כל ההסברים שהיו לדבר הזה. ושוב, מי שלא הבין את ההסבר, קיבל את המזלג. תראו את חנה. חנה מגיעה שנה אחר שנה, והיא בעצם אפילו להיכנס פנימה להתפלל היא לא יכולה. כי אפילו קורבן יולדת היא לא יכולה להביא. למה? כן? הכרה? ומה שעושה חנה בשנה הזאת, היא מחליטה לשבור את הכלים, היא מתפרצת פנימה. יושב שם אלי על מזוזת, יחל השם, על הכיסא, שומר מי ייכנס, הוא כנראה כבר מבוגר, לא כנראה, הוא מוצאים זמן קצר לאחר מכן שהוא מת בגיל 98, אבל לא צעיר. הבנים שלו הם כבר כאלה שמנהלים את כל העסק, ושמו את האבא הזקן, שהוא גם רופן שיבדוק שם בכניסה. אני לא יודע אם היה לו גם מגנומטר כזה לבדוק גם את זה, אבל זה משהו שהוא יחסית דומה, זה התיאור, יושב על הכיסא, הוא שומר את פיה, מה כאן עניינו, מה תפקידו, ומה שעושה חנה ביום הזה, היא עושה פה מאומה גדולה, היא נכנסת פנימה ולא שואלת אף אחד, ומתפרצת, והולכת ומתפללת, בניגוד לכל הנהלים, וצועקים לה, גברת, גברת, לאיפה את נכנסת, והיא לא שומעת שום דבר, ומתפלל, ולא מעניין אותה. מה הפלא שבהחשבי האלי, לשיקורה, לא בלה שהוא הריח משהו. והיא הבינה שהיא רוצה משהו אחר לחלוטין. זה השינוי של כל את הדבר המסואב הזה, הנורא הזה, צריכים באמת למגר, והיא מוכנה את הגורל האישי שלה לוותר עליו. אנחנו יודעים כולנו שהיא אומרת אחר כך בתפילה שלה, עד הכרה ילדה שבעה ורבת בנים ומללה. רואים חז"ל שכל ילד שהיה נולד לחנה, נפטרו שני בנים לפנינה, כל הסיפור נראה באמת סיפור מאוד מאוד קשה, גם מה עם פנינה, מה הסיפור שלה, עוד חז"ל אומרים שמה שעשתה פנינה היה לשם שמיים, אני לא זה הסיפור שלי כרגע, אבל רק הנקודה הזאת, מה זה עד הכרה ילדה שבעה? כמה בנים נולדו לה? היא ההכרה, נולדו לה שבעה ילדים, לא נכון, נולד לה שמואל, ואת שמואל היא מעלה למשכן, ואז כתוב בפרק ב' פסוק חף, וברך אלי את אלקנה ואת אשתו, ואמר ישם השם לך זרע מן האישה הזאת תחת השאלה אשר שאל להשם והלכו למקומו. כי פקד השם את חנה ותה ותת שלושה בנים ושתי בנות ותדן לה שמואל עם השם. מחלוקת במפרשים האם השלושה בנים כוללים את שמואל או לא. אז נאמר כך, או שיש לה חמישה ילדים או שישה, מה שבטוח שאין לה שבעה. אז מה זה עד הכרה ילדה שבעה? בצורה פשוטה, אז רש"י מביא חז"ל שבעה גימטריה שמואל. פעם זה נכון, כן. כן, אז זה נפלא מאוד, באמת, הוא שקול וכו'. אבל בפשט הפשוט, מה שחנה בעצם עוד בשירה, היא בכלל הוציאה את עצמה, כבר לא הסיפור הפרטי שלה. לא הסיפור, היא מבינה שהפתרון צריך להיות משהו, פתרון לכל עם ישראל, הכרות, הכל יכול להתהפך כאן. ובעצם כשהיא אומרת, אל תיתן את עמתך לפני בת בליעל, אז מה שהיא בעצם רוצה להגיד, אל תיתן את עמתך לפני בני בליעל. שנם שני בני אלי, הוא אומר, בני בליעל, עליהם נאמר, אתה מוסר אותי לידיים שלהם, רק היא תולה את זה בעצמה, ושהדבר הזה מוכר. זה כאן עובד ברקע. התפיסה הזאת שמה שחשוב ומה שיקר זה בן אדם למקום וכל השאר פחות חשוב, הוא ממשיך גם בהמשך. גם בהמשך, כאשר יוצאים למלחמה, המלחמה הגדולה מול הפלישתים, בפרק ד' והיא נערכת שתי מערכות. שתי מערכות בזו אחר זו. כאשר בפעם הראשונה עם ישראל ניגף במערכה כ-4,000 איש, ואז הם יוצאים לפעם השנייה. בפעם השנייה בפרק ד', כשהם מביאים איתם הפעם את מי? מביאים איתם את הארון. הפלישתים שומעים את כל הדבר הגדול הזה, והם נבהלים ומתחזקים. ואז התוצאות הקשות, פרק ד' פסוק י', וילחמו פלישתים וינהג אף ישראל ונוסעו איש לאוהליו, ותהיה מכה גדולה מאוד, ויפול מישראל 30,000 רגלי, כלומר
ועוד 4,000 בסבב הראשון. וארון אלוקים נלקח, ושני בני אלים מתו, חופני ופנחס. וירוץ איש בנימין מהמאחר, יבוא שילה ביום ההוא, ומדיו קרועים והאדמה על ראשו. ויבוא בני אלי יושב, ועל הכיסא ידך מצפה. כי היה ליבו חרד. על מה? על ארון האלוקים. זהו, אני לא אומר שזה לא חשוב. זה סדר העדיפויות. עם ישראל יצא למלחמה. מה עם הארון? מה עם עם ישראל? זה פחות. מה עם בניו? ואיש בא להגיד בעיר ותזעק כל העיר, וישמע אלי את כל הצעקה, ויאמר מה כל ההמון הזה, ואיש מיהר ויבוא ויגד לאלי. דאלי בן 98 שנה, ועיניו קמה, ולא יכול לראות. ויאמר איש אל אלי, אנוכי הבא מן המערכה, ואני מן המערכה, נסתי היום, הוא מתחיל לגמגם פה, לא קל להגיד בשורות כאלה, ויאמר, נו, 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 מי היה הדבר בני? ויאנה מבשר ויאמר, נס ישראל לפני פלישתים, ואלי מחזיק מעמד. וגם מגפה גדולה הייתה בעם, הוא על כיסאו. וגם שני בניך מתו, חופני ופנחס, ואלי מחזיק. וארון האלוקים נלקחה, והיא, כזכירו את ארון האלוקים, והיא פול מעל הכיסא האחורנית, ועד יד השעות ישראל מפרקתו וימות, כי זקן איש וחבד ושעת ישראל 40 שנה. סדר עדיפות מאוד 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 בעייתי. זה ממשיך הלאה. וחלתו אשת פנחס, שר על הלט, ותשמע את השמוע לי לקח ארון האלוקים. הוא מת, חמיה ואישה, ותכרה בתלת כי נהפכו עליה ציריה, אוכלת מותה ודבר לה ניצבות עליה, אל תראי כי ון ילדת, ולא ענתה ולא שעתה ליבה. ותקרא לנער אי חבוד למור גלה חבוד מישראל, למה? אלי לקח ארון האלוקים, וגם ואל חמיה ואישה, אל תתבלבלו, ותאמר גלה כבוד מישראל כי נלקח ארון האלוקים. זה סדר העדיפויות, כשהוא באמת משובש פה כאן לחלוטין, איפה עם ישראל? וכנגד זה, כמובן, הדבר שמאוד מאוד בולט על שמואל, הפסוק שנאמר כאן על שמואל, בניגוד לחופני ופנחס, פסוק כ"ו ופרק ב', והנער שמואל הולך וגדל וטוב, גם עם השם וגם עם אנשים. יפה מאוד, גם עם השם וגם עם אנשים. טוב, לכאורה הסיפור הכי ברור שבעולם. מי הטובים, מי הרעים. באים חז"ל, זה דף המקורות שלפניכם. כמו המוכרת וידועה מסכת שבת. אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רב יונתן, כל האומר בני אלי חטאו, אינו אלא טועה. זה ברור, אחרי שמה שקראנו עכשיו, כולנו מביאים את המשפט הזה. ברור. שנאמר, ושם שני בני אלי, אתם אומרים, יש פה שתי גרסאות בגמרא, נקרא, כפי שכתוב, לא בסוגריים המעוגלות, שהם לכאורה צריכים למחק, אני אסביר מדוע הגיעו גם לזה, חופני ופנחס כהנים להשם. אני יוצא רגע אחד כאן, את מהלך הגמרא, עוד רגע נמשיך אותו, אני חושב, רק להעיר הערה מאוד חשובה. למי שמכיר ויודע, אני מתאר לעצמי שחלק ניכר מן הציבור כאן יודע, זו סדרה של מאמרים שהגמרא מביאה בשם אותו בעל המאמרה, שמואל בר נחמני, שאומר את הדברים בשם רבי יונתן, על כל האומר זה וזה חטא, אינו אלא טועה. והמוכר והידוע ביותר, ביניהם כמובן, דוד המלך. ומכאן חשוב מאוד לדעת, אני בלי לא מסביר עכשיו בכלל את הסיפור של דוד, אבל רק בכדי לקבל פרופורציה. כל מי שחושב שחזל יש להם אינטרס כמובן לנקות את דוד, ברור, כי חזל זה מין חזל מטעם כזה, נכון? גם דוד משלם להם נוסקורת, אז זה ברור שצריך איכשהו להוציא אותו טוב, יש אינטרס, לכן אמרו את הדבר הזה, אז יבוא הסיפור הזה ויוכיח שחז ושלום, למי שצריך הוכחה. כי את בני אלי, אני יודע, אני לא תסחוף אותי לשם כרגע, לבני אלי אין שום ספק שאין לחזל לכאורה שום אינטרס, ככה איכשהו להגן עליהם, ואף אחד לא מצביע בני אלי והורים, הנה, זו דמות מופת אצלכם? אני לא חושב שזו דמות מופת, לא אצל חז"ל ולא אצל ממשיכי דרכם. אז, ואף על פי כן, חז"ל פה, אנחנו נראה ככה, מנהלים פה איזושהי ככה רשת מגננה מסובכת למדי, וצריך להבין מה משמעותה. נעשה להבין. אז קודם כל נקרא את הגמרא, נהנה ממנה. אז כל האומר, בני אלי חטאו אינו אלא טועה שנאמר, ושם שני בני אלי חופני ופנחס כהנים להשם. מה רואים מכאן? אז רגע, סבר לה כרב. רב אמר, מה הוא אמר? דאמר רב, פנחס לא חטא. ומקיש חופני לפנחס,
מה פנחס לא חטא? אף חופני לא חטא. אז איך זה עובד? כתוב בפסוק שני בני אלי, כלומר שמקישים אותם אחד לשני. וכיוון שהוא סובר שפנחס לא חטא, ממילא חבר מביא חבר. אז פנחס לא חטא, אז גם חופני לא חטא, שתיהם לא חטאו. אבל הרי כתוב, אלא מה אני מקיים אשר ישכבון את הנשים? מתוך ששיעות קיניהם שלחו אצל בעליהם, מעלה עליהם הכתוב, כאילו שכבו מה שהסברנו קודם. טוב, קשה מאוד כמובן במבט ראשון לקבל את הדבר הזה. מה לזה ולפשט ולאמת לכאורה שכתובה כאן, איך הגיעו לכזה דבר? ממשיכה גמרא גופא, נחזור אל העניין. אמר רב, פנחס לא חטא. זו הייתה דעתו של רב, שפנחס לא חטא. מאיפה הוא יודע את הדבר הזה? שנאמר, פסוק אחר, שנאמר, על המלחמות של שאול ויונתן מול הפלישתים, במבצע יונתן הראשון, ואחיה בן אחיטוב, אחי כבוד, בן פנחס, בן אלי, כהן השם. אפשר חטא בא לידו והכתוב מייחסו, כל הייחוס הזה של אחי בן פנחס, בן אלי, ולא כבר נאמר, פסוק במלאכי, יחרט השם לאיש אשר יעשה נער ועונה מעולי יעקב, ומגיש מנחה להשם צבקות. אם ישראל הוא, אז לא יהיה לו ער בחכמים ולא עונה בתלמידים, לא אחד שמפולפל ומסוגל. אם כהן הוא, לא יהיה לו בן מגיש מנחה. אלא עליו שמע מינה, פנחס לא חטא. כיוון שפנחס מיוחס כאן, אז אם מייחסים אותו, סימן שהוא לא חטא. וכיוון שפנחס לא חטא, והפסוק אומר שחופני ופנחס שניהם ביחד, אז פנחס לא חטא, חופני לא חטא. היחידי שנשאר שאולי חטא זה, מי נכניס פה, מה? בטח נגיד, שמואל חטא, מי נשאר? את כולם כבר טיהרנו. מה פשר הדבר הזה? ממשיכה הגמרא. לא ככה, אלא הכתיב אשר ישכבון. ישכבון בלשון רבים. לא, ישכבן כתיב. זה כתוב, אומנם ישכבון, אבל בכתיב חסר, אתה צריך לקרוא ישכבן. רגע, לא הבנתי, מה זה עוזר לי בדיוק? הישכבן, אז נגיד שזה מי? אז זה רק חופני, כי פנחס הוא צדיק, זה אנחנו כבר יודעים. הפסוק ייחס אותו. אז כתוב שמישהו שכב את האנשים, מישהו אחד, זה חופני. אבל אין בעיה. למה? כי הפסוק, מה? הקיש את פנחס לחופני, והוא נותן לו יד ומוציא אותו מהפסוק הזה, והנה, טיהרנו גם את חופני. זה לא יכול להיות. הלאה. והכתיב על בניי, כי לא טובה השמועה. על בניי, אתה מדבר על הבנים שלך בלשון רבים. לא. אמר לרבו יצחק, בני כתיב. שמת לב שבניי ובני זה ממש אותם אותיות? אז כן, זה על בני. כן, מה? אותה גימטריה, גם זה נכון. והכתיב מעבירים. אמר רב הונא בריד רבי יהושע, מעבירם כתיב. אני אומר בסוגריים, הסיפור הזה הוא סיפור מורכב, מעבירים, מעבירם, וכסוף הסיפור זה לשיעור אחר, אבל לעניינו כרגע ההבנה מאוד מאוד ברורה. והכתיב, בני בליעל, מתוך שאול ופנחס למחות לחופני ולא מיכה, מעלה עליו הכתוב כאילו חטא. אבל בואו נסכם את המתמטיקה הפשוטה שיוצאת כאן. פנחס, זה נקודת המוצא שלנו, הכתוב ייחס אותו, אז הוא צדיק. מה תגידו על חופני? כתוב ברבים? לא, זה רק אחד, זה רק חופני, חופני, חופני. למה כתוב בני בליעל? כי הוא היה צריך למחות בו. הוא לא מריחה בו, זה כאילו. אבל האמת היא שגם חופני לא חטא, כי שניהם ביחד בפסוק, הוא הקיש אותם אחד לשני. זה גם מסביר יפה מאוד למה הפנחס לא מריחה בו. אתם מבינים למה הוא לא מריחה בו? כי הוא לא חטא, אז למה שימחה בו, אוקיי? זאת אומרת, אין ספק שספר שמואל א', שעליו אנחנו נבחנים לבגרות, הספר הזה הוא שונה לחלוטין מהספר שעמד בפני חז"ל, ולצערנו אין לנו אותו, כי אצלנו כתוב שהם כן חטאו, אבל טוב, בסדר, יש גרסאות. הפער הזה הביא כאן את בעלי התוספות להגיד שאין פה הסכמה מדויקת בין שתי הדעות. הם בעלי התוספות בשורה האחרונה, מתוך שאול ופנחס למחות. הוא פליג הרבי יוחנן, הדעה הזאת שאומרת שפנחס, הוא קצת אשמה יש בו, כי הוא לא מיכה, הוא פליג הרבי יונתן דאמר שניהם לא חטאו. אז אתה אומר כאילו יש גבול, יש גבול. הדעה הזאת לפחות סוברת שפנחס היה צריך למחות, אז חופני לא היה בסדר. אבל מהלך הפשוט של הגמרא הוא בוודאי לא אומר כך. המהלך הפשוט של הגמרא שגופה המשכנו באותו עניין,
ויש פה איזה מין מהלך של הגמרא שקשה מאוד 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 להבין אותו. אבל בעיקר, מה שקשה, זה מה המוטיבציה? בשביל מה? מאיפה זה מתחיל? אז אפשר ללכת בכיוון אחד, אני רק, אז כתוב, ובני אלי, בני בליעל, לא ידעו את השם. אולי הם עוד היו צעירים, אולי הם תינוקות שנשבו. הם לא ידעו את השם, הם עוד לא למדו. אז בכדי להסיר את האהבה האמינה הזאת, רק נעיר ממש ברגע, מה פירוש הביטוי בכלל בתנ"ך של ידיעת השם? מה זה לא ידעו את השם? אין הכוונה שהם עדיין לא למדו את אורות הקודש, והם לא היו בקיאים ככה בלימודי אמונה, אלא ידיעת השם זה משהו אחר, משהו מאוד מאוד קונקרטי. אני אביא אפילו לא אחכה שתדלגו לשם, מי שירצה יראה את זה אחר כך, נקרא מה שאומר ירמיהו, מה שאומר הנביא הושע, זה מספיק לנו. אומר הנביא ירמיהו בפרק ט', פסוקים מוכרים, עוד מעט, אני מקווה שאולי לא נצטרך לקרוא אותם, פסוק כ"ג, כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. מה זה וידוע אותי? כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. כי ואלה חפצתי לאום השם. לדעת אותי זה לא לימוד אמונה. זה חסד, משפט וצדקה. זה נקרא דעת השם. אומר הנביא הושע, זה בפסוק מוכר ומפורסם. אנחנו אומרים אותו, עוד בחלקנו כשאנחנו מניחים תפילין בבוקר. ורסיך לי לעולם. זה אני קורא בהושע פרק ב', פסוק כ"א, ורסיך לי בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים, ורסיך לי באמונה וידעת את השם. ידיעת השם היא קשורה לצדק, משפט, חסד ורחמים, אז כאשר נאמר כאן לבני אלי שהם לא ידעו את השם, זה לא בגלל שהם עדיין לא למדו ולא, אלא באמת המוסר שלהם היה מקולקל ביותר. מה רוצים פה חז"ל? מה רוצים פה חז"ל? למה? אז אני רוצה קצת כפי שקראנו, הכותרת של השיעור הוא כתב הגנה. בינתיים לא שמענו כל כך הגנה. בסוף אני... חתו או לא חתו? כתוב לך במפורש. לא יודע, ראית? יהיה בסדר. יהיה בסדר. יהיה בסדר, מסביר. לאט לאט, רגע, לאט לאט. אנחנו צריכים להבין את הרקע. צריכים דבר ראשון להבין את הרקע. באיזה תקופה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בסיומה של תקופת השופטים. תקופת השופטים היא תקופה קשה ביותר. מוכר וידוע שהמצב החברתי בעם ישראל הוא קשה מאוד. יש בטיחות גדולה מאוד בין השבטים, וכל שבט הוא לעצמו. אף אחד לא בא לעזור לשבט אחר, כאשר גולת הכותרת של הדבר הזה כמובן, בסיפור שביש בגבעה, מי שמקוננת על זה בהרחבה, כמובן, דבורה בשירה שלה, כשהיא עושה חשבון עם כל השבטים, איפה אתה ואיפה, אף אחד לא מגיע, הפירוד הזה, שהפתרון שלו בסופו של דבר יהיה העמדת מלך על ישראל, שיחבר ויצרף את כולם. נכון. אבל הפירוד הזה שיש בין השבטים, הוא לא רק ברמה הזאת. והוא משליך גם על דברים אחרים. אם אני קורא רגע את מה שכתוב, בדוגמה בולטת, את פרק י' בספר שופטים. פרק י', אני קורא את פסוק ו'. בתקופה של יפתח, ולא חשוב כרגע ההקשר. באמצע התקופה. ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני השם. ויעבדו את הבעלים ואת האשתרות. ואת אלוהי ארם ואת אלוהי צידון. ואת אלוהי מואב ואת אלוהי בני עמון ואת אלוהי פלישתים. מה הפלא? ויעזבו את השם ולא עבדו. גם היו רוצים, כבר לא נשאר זמן. כן? רשימה נוראית שמציינת מה המצב הרוחני של עם ישראל בתקופה הזאת. הם עובדים לכל האלילים שמסביב, אז זה נכון שלא כל אחד עבד לכולם, אלא כל אחד עבד לפי האליל שהיה באזור שלו, השבדים הצפוניים, לאלוהי ארם, אלה שנמצאים במזרח. אז... לאלילים המזרחים וכולי, אבל זה דבר שתופס את כל עם ישראל. הפירוד הזה שיש ביניהם, בין השבטים, אפילו בעבודה זרה הם לא מסוגלים להתקבץ יחד לאותו נוסח. ואין כאן, אין עבודת משכן. והמשכן עומד שמם. ואלי הכהן,
ששפט ישראל שנים רבות, שגרנו, שהיה יהודי צדיק. התפיסה שלו היסודית והבסיסית הייתה שיש בו צורך, פה צורך חשוב מאוד מאוד, לתת דגש חזק מאוד לעבודת השם במשכן. זה נכון שבימים כתיקונם אי אפשר לוותר על בן אדם לחברו, בוודאי ובוודאי. אבל אלי מבין, ובמידה רבה מאוד של צדק, שיש כאן בעיה מאוד קשה בעבודת השם. ואני מתאר לעצמי איך זה מתנהל. כשאנשים כבר כן רוצים להגיע למשכן, זה כבר מגיע בדיוק משהו שהוא ראה במקדש המואבי, וזה משהו שהוא ראה במקדש הארמי, ופה צריך לעשות סדר. צריך לעשות סדר. ולעשות את הדברים בצורה נכונה ואמיתית, ואין לי שום ספק שאלי הכהן את כל המהלך הזה התחיל לשם שמיים נטו. ובצורה מאוד עוצמתית, והיה צריך באמת לעמוד בתוקף על העניין, איך זה מתנהל. ובאמת, אולי יש תור לגברים ותור לנשים. אני לא עכשיו מביע את דעתי בעניין הזה. אני מנצל את זה שזה לא מוקלט, אז אני יכול להגיד. אבל אפשר, אם אנחנו זוכרים ויודעים מה קורה במקדשי האלילים בתחום הזה של כהנים וקדשות, איך העסק מתנהל שם, אז גם הדבר הזה ייתכן שכאן נעשתה פה איזושהי אולי הפרדה מאוד קיצונית, בכדי באמת לתת פה איזושהי מין תשובת המשקל. אני רוצה להגיד פה דבר נוסף על אלי הכהן, שבאנו אליו בביקורת, שהיא במקומה, אבל אני רק רוצה להזכיר, שבאופן פשוט ביותר, שמואל נולד בגלל ברכתו של אלי. אלי מברך את חנה, ואומר, ייתן השם את שאלתך ששאלת מאמו, וזה מה שקרה. הוא היה צדיק. הוא היה אדם מיוחד מאוד. וזה אולי התחיל בצורה הזאת. והתחיל אולי לגמרי לשם שמיים. ייתכן שזה גם יחזיק אולי אפילו לא מעט שנים. אמרנו, הוא כבר אדם מבוגר מאוד. אבל כשמתנהלים בצורה הזאת, שאולי צריכים לעשות את זה, להחזיק את זה בצורה קבועה, אז זה כאן דבר שיכול להביא לכל התקלות שיש כאן. הבנים שלא גדלו שם לתוך האווירה הזאת, ויכול להיות שהם התחילו טוב. ייתכן. אבל לאט לאט, באמת הכל בידיים שלהם, וזה הולך ותופס פה עוצמות, ובסוף מגיע כאן איזשהו קלקול גדול. אבל זה לא מתחיל מן ההתחלה. והגרעין כאן אולי הוא גרעין טוב. עכשיו, מילא שאני מסנגר על אלי, אבל למה על הבנים שלו? אז מה שמביא את חז"ל, בצורה מאוד פשוטה, בכלל, לאורך כל הדרשות הללו שאינו אלא טועה, כל הדרשות הללו, המוקד שלהם הוא מוקד אחד משותף לכל אותן דרשות שם, על כל אלה שמונים שם. כאשר חז"ל רואים פער בלתי נתפס ושלא ניתן להכיל אותו. בין המעשים כפי שהם כתובים, לבין איזושהי התייחסות אלוקית נבואית אל המעשים הללו. אני לא אסביר בכלל את כל האחים, רק ניקח את ענייננו. אנחנו שמענו פה את הדברים הנוראים שעשו בני אלי. הם לא הקריבו את הקורבן כמו שצריך, שילו את הסדר, אכלו את הבשר לפני, ושכבו את הנשים, הצוות פתח אוהל מועד. קשה לדמיין את הדבר הנורא הזה אפילו. נראו לכם את הדבר הזה, מה זה לעלות לרגל, עלייה לרגל, להגיע לבית המקדש, אני אומר בית המקדש, זאת אומרת זה המשכן, זה בית מקדש. זה יכול להיות סיפור של שבוע, שבועיים, התארגנות, נסיעה, עד שמגיעים, וזה התרגשות, והולכים לראות שם נוכח פני שכינה, הדבר הכי גדול שרק יכול להיות, ומה שנפגשים שם עם הכהנים, וישכבו את הנשים, זה לא נתפס בכלל, הדבר הכי נורא שרק יכול להיות. ואז מגיעה ביקורת, ביקורת אלוקית, אובייקטיבית, מדויקת. פרק ב', אני חוזר לשמואל, פסוק כ"ז. ויבוא איש האלוקים אל אלי, ויאמר אליו. זו כבר לא עכשיו התוכחה של אלי לבניו, אלא איש האלוקים מוכיח את אלי. בדבר השם, כה אמר השם, הנגלה נגלתי אל בית אביך ויותיו במצרים לבית פרעה, זה פסוק מחודש מאוד, לא נוגע בו. ובחר אותו מכל שבטי ישראל לי לכהן, לעלות על מזבחי, להקטיר קטורת, לשאת תפוד לפניי, ואתנה לבית אביך את כל אישי בני ישראל. למה תבעטו בזבחי ובמנחתי אשר ציוויתי עמהון, ותכבד בניך ממני, להבריאכם מראשית כל מנחת ישראל לעמי, לכן נאום השם. אני לא מאמין. אומר לנביא, איך אתה עושה דבר? בשביל זה בחרתי אתכם את השבט הזה של הכהנים, בשביל שאתם תיקחו את הבשר לפני שמקטירים את החלם.
רגע, איש האלוקים פה הוא לא מעודכן? לא סיפרו לו על אשר ישכבו את האנשים? איפה זה? זה לא נמצא כאן, זה לא יכול להיות. זו כבר לא טעות של איזה בן אדם שעכשיו אומר, ואולי לא בוחן את הדברים נכון. חזל ראו פה, פער בלתי נתפס. לא יכול להיות ששכבו את האנשים, ומה שמעניין את הנבואה, זה שאיזושהי בעיה בדיני קורבנות. בלי שאני מזלזל, זה עומד באותו יחס בכלל. זה בדיוק מה שהביא פה את חזל הדרשה. כל האומר, בני אלי חטו אינו על אותו רשי אומר, שחטו באשת איש. ודאי שהם חטו, כתוב בני בליעל, אפשר להגיד שהם לא חטו, אלא הכוונה, אל תחשוב שהחטא שכתוב בצורה פורמלית, זה ודאי לא. זה נקרא מעלה עליו הכתוב. מעלה עליו הכתוב. הם עיכבו את האנשים, כל סיפור הבשר, כפי שבאמת חזל פה תיארו. אבל הנבואה מתייחסת לזה בחומרה רבה כל כך, זה כאילו שרבתם את האנשים, כי מנעתם אותם מלחזור לבעליהם, הדבר הזה זה על הראש שלכם. עד רבה, יש כאן הבנה מעמיקה מאוד, בדיוק מה שאומרים הנביאים, אין פה הקלה איתם. אלא באמת תפיסה, שעד רבה, הם עשו יחסית חטא, לא מזה בשום חטא, הרבה יותר קטן ממה שכתוב בצורה פורמלית, ומעלים עליהם כאילו עשו את הדבר הכי חמור. השיפוט הנבואי שופט אותה פה בחומרה, הפוך ממה שנראה שחזל, זה מה שחזל אומרים. וכל הדיון הלכאורה משעשע הזה בגמרא, זה חטא, זה לא חטא, כל זה מדובר על ההקשר הזה, חטאו באשת איש או לא חטאו באשת איש. וכל הדברים כאן הם מאוד מאוד מדויקים. התיאור הזה שמזכירים, מייחסים, אנחנו יודעים, התנ"ך זה לא עיתון. כל שם שנכתב שם, נכתב בחרדת קודש, ואם מצלמים אותו ואת האבא שלו, חז"ל אומרים, כל נביא שנכתב שם אביו מלמד שגם הוא וגם האבא שלו, למה? זו גם נקודה, מה? סתם קודם את המשפחולוגיה, אולי גם יכתבו גם את האחות של הסבתא במקולת שהיא מכרה גם, מי שרוצה ואת המספר רחוב. אין פרטים מיותרים, יש בזה אמירה, לייחס מישהו, זאת אומרת שהוא ממשיך אותו, אז אם יש פה ייחוס, בואו נקרא קצת אחרת את הפסוק שדי פתחנו בו. ושם שני בני אלי, נכון? עלה האיש ההוא, אמרנו, הנה, זה ההסבר. זה אפשרות אחת לקרוא את הפסוק. אולי אפשר לקרוא את זה גם אחרת. באמת הוא עולה לבד, אנשים לא באים. למה אנשים לא באו לבית המקדש? למה? כי ראינו מה המצב בתקופת ספר שופטים. כי זה נמצא אצל אלוהי ארם וזה אצל אלוהי מואב, הם לא מגיעים. אבל הוא עולה. והחידוש הוא שמה, תדעו לכם, המשכן לא לגמרי ריק, מה יש במשכן? ושם שני בני אלי, חופני ופנחס, כהנים להשם. הם כהנים להשם. כהנים להשם. זה עבר באמת קלקול גדול, אבל זה התחיל מכהנים להשם. זה אולי המקור פה בגמרא לשתי האפשרויות כאן, בשורה השנייה, ושם שני בני אלי, האם זה חופני ופנחס כהנים להשם? כי הביטוי ושם שני בני אלי חוזר פעמיים, הוא מופיע גם במלחמה, שהם יוצאים למלחמה באותו ביטוי בדיוק. ושם שני בני אלי עם ארון ברית האלוקים. כשיוצאים מביאים את הארון בפעם השנייה, חופני ופנחס נמצאים עם הארון, אז אנחנו כבר מיד רואים את זה, כן, שני המושחתים האלה הם עכשיו, זה צד אחד. יש גם צד שני. זה לא פשוט לצאת עם הארון עכשיו למלחמה. זה מסוכן מאוד, אבל הם שורים על הארון. סדר העדיפויות פה מסולף, אבל אפשר לא להתפעל במידה מסוימת לפחות מאלי הכהן שהוא שומע שהארון נפל הארון והוא מת. הוא נופל והוא לא מחזיק מעמד. איזה קישור עמוק יש לו לארון. זה נכון שהייתה פה תקלה, אין שום ספק. קלתו, אשת פנחס, זה רק שלילי, אין בזה איזושהי עוצמה. נקדם את זה קצת. אני רוצה קצת לגעת אולי גם בשמות. מה זה השם פנחס? אנחנו יודעים. וחשוב לדעת שבתנ"ך שחוזרים על אותו שם, זה לא מקרי. ואנחנו יודעים מי זה פנחס. פנחס הכהן, אנחנו יודעים. טוב, אבל מה זה חופני? זה שם מוזר יותר. מה זה חופני? אני חושב שהפירוש שלה, אני ראיתי בדעת מכאן, ואם זה משהו מצרי, משהו, זה לא נדבר בתנ"ך. מלוא חופניו, קטורת, שמים דקה. זה חפינת הקטורת.
זה משהו שהוא מאוד יסודי בעבודה של הקורונה, הקטורת בעבודת יום הכיפורים, זה הדבר שמאפשר את הגישה, ואל יבוא בכל עת, כי בענן נראה על הכפורת, והענן הזה עם חפינת הקטורת, היא זאת שמאפשר את המפגש עם הקדוש ברוך הוא, להגיע אל הארון. אגב גם פנחס, פנחס זה גם אותיות חופני, ועוד הסמך שמבטאת בהרבה מזדמנות את 60 ריבו בישראל, לא נאריך בזה כרגע. כשהשם חוזר פה פעם פנחס, זה קנאות לשם השם. יש פה משהו, כשחוזר אותו שם זה מבטא, לפעמים... בואו ניתן דוגמה דומה על העניין הזה. אני... נקדם את עוד שלב ונביא לכם דוגמה. הבאתי כאן את הגמרא בצורה הנגלית של הדברים. בסיבות פנימית מקדמים איזה צעד נוסף. ומספרים לנו... שחופני ופנחס הם ניצוץ של נדב ואביהו. עוד מופיע. נדב ואביהו התגלגלו, נשמע במי? בפנחס. בפנחס. אלי הכהן הוא גלגולו של אהרון הכהן. אני רוצה להסביר קצת מה זה הסיפור של הגלגולים. השיעור הבא זה כבר יהיה יצירת הגולם. אני אגיד רגע בצורה הכי הכי פשוטה של הדברים, שחז"ל מזהים, אני אומר עכשיו בצורה שהיא הכי נוחה לקבל כרגע. והם מזהים, תופעה רוחנית שחוזרת על עצמה, ומבינים שיש כאן מהלך שחוזר על עצמו, אותה תפיסה, ולפעמים זה בא כתיקון, ולפעמים זה בא, עושים את אותו הדבר בדיוק. הדברים לפעמים מתוארים עד כדי כך, אפילו בגלגול בבעלי חיים. אגב, על חופני ופנחס עוד מופיע שהם עברו כמה גלגולים, בעת התגלגלו בעורבים שהביאו בשר לאליהו. למה? כי הם פגמו בבשר הקודשים, אז הם התגלגלו, יוצאו עכשיו להביא חזרה את הבשר לאליהו. חז"ל אומרים, מי זה אליהו? פנחס הוא אליהו. אז אנחנו יש פה גלגולים מתגלגלים, הדברים באמת מרתקים מעניינים. אבל אני רוצה להסביר, כשהשם חוזר, הרבה פעמים זאת דוגמה מאוד קלאסית לעניין. אני אתן דוגמה שחשוב קשורה לעניין הזה, במהירות רבה מאוד. אני קורא על המלך ירובעם, ממש בלי להסביר את ההקשר של הדברים, רק את הדוגמה הזאת. ואני קורא בפרק י' במלאכים א', שני פסוקים. אני קורא את פסוק א', בעת היכלה אביה בן ירובעם, אני קורא פסוק נוסף באותו פרק בפסוק כף, והאם אשר מלך ירובעם 22 שנה, והשכם עם אבותיו, והמלוך נדב בנו תחתיו. מישהו שם לב, יש לו פה שני בנים, אחד אביה, אחד נדב, אי אפשר שלא לשים לב, נכון? יש לו פה את נדב ואביהו, ומה הוא בנה? מה הוא עשה ירובעם? הדבר, את העגל חוזר לסיפור של העגלים, של אהרון, יש פה סיפור. זה לא מקרי, כשהוא קורא בשמות הללו, אז יש לזה משמעות, יש לזה משמעות. אז שוב, אני לא מסביר בכלל את הסיפור הזה. מעניין, זה חוזר שוב לסיפור של נדב ואביהו. מה הסיפור באמת של, אצל נדב ואביהו? גם אצל נדב ואביהו, אנחנו רואים שיש זיקה מאוד גדולה בקרבתם לפני השם. הם רוצים את קרבת השם בצורה חזקה, בצורה מאוד עוצמתית, אולי עוצמתית מדי, שכבר לא ניתן להכיל אותה. מקריבים עזרה. זה תוקן בגלגולם אחר כך בפנחס. שפנחס לקח את אותה עוצמה ועשה את זה במקום הנכון. אבל שוב, בקנאות. בקנאות, כמו שמן הסתם, בשבת פנחס האחרונה שהייתה בכל בתי הכנסת, מן הסתם דרשו על הדבר הזה. שוב, קנאות זה דבר טוב וזה דבר רע. והתשובה היא כמובן תלוי. זה נעשה לשם שמיים באופן ככה מדי פעם, אז זה טוב מאוד. שזה נעשה בצורה קבועה, זה דבר גרוע. או בצורה אחרת, כשאני עושה את זה דבר טוב, שאתה עושה דבר, אז כל מיני דרשות, כל אחד תלוי, לפי עניינו, בניינו ומניינו. אבל זה באמת נכון. הנה, יש כאן איזושהי קנאות כזו שהיא באה עכשיו ניצוץ של הדבר הזה בצורה לא בריאה ולא טובה, שהיא קורית כאן אצל חופני ופנחס. אבל חופני ופנחס, יש פה איזושהי משרות, במקור זה בא, כהנים להשם. זה הביטוי שהנביא בוחר בו. אם זה רק משהו שלילי ובעייתי, אז הביטוי כהנים להשם לא, לכאורה לא היה צריך להופיע שם.
די שהיה כתוב, ושם שני בני אלי, חופני ופנחס. אולי הייתי מוסיף אפילו את מה שכתוב אחר כך, בני בליעל. אבל לא, עכשיו אני רואה, כהנים להשם. והם מחזיקים יחד עם אבא שלהם את המשכן, את הרבה מאוד שנים. ובסוף זה מתעוות. אי אפשר להישאר ברמה שכזאת. זה מטעות. ואלי שבאמת הוא, חילו אולי גלגולו של אהרון הכהן, אז כתב על זה האריזה, שכמו שאהרון בעצם מה שקרה, שבעקבות מה שעשה אהרון עם העגל, אז נשתברו הלוחות, לכן מה קרה לאלי? נשברה מפרקתו, כן? זה חלק מאותו סיפור. ודווקא מפרקתו, זה דבר מאוד נדיר, לכתוב מפרקת, בכלל השורש הזה הוא נדיר מאוד. למה המוזכר פה, מה זה חשוב, איך הוא, זה מישהו פה מגיש דוח ככה פתולוגי לאחר המיטה, מה זה חשוב? הוא זקן בכל, מה, שלא יחשבו שהוא מת מזקנה. בדיוק הגיע הזמן, הוא שמע על אהרון, וזה הרגע שהוא ככה מת בשיבה טובה. לא, לא היינו חושבים כך. נפל מהכיסא מת, לא, לא, נשברה מפרקתו. אם התנ"ך הוא לא עיתון, אז כל מה שכתוב הוא מדויק, הוא חשוב. מפרקתו, השורך הזה לפרק, הוא מאוד נדיר. ואיפה הוא מופיע? פירקו, לא, בסדר, אז פה מחברים את ה... זה אחד מהיסודות שמחפשים, חיבורים בין דורות שונים, בין תופעות, שיש פה איזו נקודה לא שחוזרת. גם אצל אהרון הכהן, נו, מי לנו גדול מאהרון הכהן? אבל אפשר להגיע, אפשר גם להגיע לתקלה גדולה. וחז"ל הרגישו שהמעשים שעושים פה חופני ופנחס הם מעשים נוראים. אי אפשר להתווכח ברגע שכתוב בני בליעל. אבל התיאור פה שמתואר הוא תיאור שכמתי אומר, עולה על גדותיו. וזה מה שאומר לנו חז"ל. תדעו לכם, לא בדיוק ככה כמו שכתוב. והאמת היא שלא רק שפנחס בעומק הוא התכוון, אבל אפילו חופני. גם חופני. אז הוא הגזים, אבל לא לגמרי מה שכתוב. ופנחס היה צריך לשים לב לדבר הזה. והיה צריך למחות בו, והוא לא מיכה בו. אבל שניהם מבינים חז"ל שיש פה, יש פה נקודות אמיתיות, פנימיות, שעוד שורשם. במקומות קדושים ועתיקים. אהרון, נדב ואביהו. ומשה אומר לאהרון, בקרובה יקדש. הייתי חושב, ביהו וכך, עכשיו אני רואה שמה שהם גדולים ממני וממך. אז אני לא יודע עד לאיפה. איך אפשר לה... אבל כשחז"ל רואים את כל הדבר, את כל המכלול הזה, את הפסוקים האלו שאפשר לקרוא אותם גם בצורה אחרת, וכשרואים שהביקורת הנבואית עליהם היא הרבה יותר מתונה ממה שהיינו מצפים, אם אכן הדברים כאן לגמרי כפשוטם, אז הביא את חז"ל באמת לומר, יש פה אדרבה, שיפוט לחומרה, גדול ונורא של הנבואה, והנבואה לא ויתרה להם. למרות שאפשר היה באמת לסנגר עליהם בהרבה מאוד דברים. אבל היה פה חילול השם בסופו של דבר. והסיפור הזה בסוף שהלכתם ולקחתם בשר ולא עמדתם אותם בתור ודחקתם את התור. כל הדברים האלה, על זה זה לא מתכפר. זה לא מתכפר, זה לא מספיק. יבוא שמואל שהוא הולך בתור, גם השם והם אנשים. זה בסוף התמונה השלמה. אבל חז"ל אין פה איזה אינטרס סתם כך להגיד. אז חופני ופנחס, יש פה נקודת אמת גדולה בסנגוריה. ואולי אני אגיד עכשיו את המשפט האחרון. שלא תצאו פה תוך תחושה שבעצם זהו, ההתנהלות של חופני ופנחס כאן הייתה מוצדקת. בוודאי ובוודאי שלא. בסופו של דבר אנחנו מסיימים עם שמואל. חז"ל אומרים, שקול שמואל כנגד משה ואהרון. והשקול הזה מאוד קשה לשקול, איך שוקלים אותו בדיוק. אני אומר כרגע, הדברים נורא נורא פשוטים. משה ואהרון, על משה... מה שאפשר להגיד בצורה אולי הכי בולטת, הוא משה איש האלוקי, הוא עם חז"ל כביכול, חציו איש, חציו אלוקים. גם אחרי שאמרתי, אני לא מבין כלום, אנחנו מתרשמים. משה רבנו עולה להר סיני 40 יום, 40 לילה, לא אוכל, לא שותה. עם ישראל מתלונן, אין מים, אין מים, זה לא בטוב שהם מתלוננים. תבדקו, אין פעם אחת שהם מתלוננים שלא צדקו, לפחות לא היה מים, לא צריך להתלונן. אבל, בכל אופן ישראלים, אבל איך משה לא שם לב? עמוד הענן, ענוד האש, שכינה, ענני כבוד, מה מים? משה איש האלוקי, משהו למעלה, למעלה, בן אדם. אהרון אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות, מקרבן לא טעור, בן אדם, אדם לחברו. זה אהרון. משה, בן אדם למקום. אמרם, גדול הדור, שני בנים גדולים יש לו. על שמם הוא נקרא אחד עם, והשני רם.
עם ורם. אגב, יש לו גם בת חשובה וטובה, מרים, שהיא קשורה לכל סיפור המרירות והמים, תמיד שמונה המורים, מרה, כל מה שכתוב על מרים, זה לכן שתי האותיות האמצעיות שלו, נכון? זה האותיות מר, אז יש לו את שלושת הילדים שלו, שקול שמואל כנגד משה ואהרון. כי שמואל, בניגון לכל אלה שהסתובבו כאן, הולך וטוב גם עם השם וגם עם האנשים. עם זה אנחנו נסיים. כל טוב שיהיה לכם.